שעה טובה ומוצלחת, ברוך השם, שהשם זיכה אותנו, צריך להודות לבורא עולם, שאנחנו מתחילים הפעם עוד מחזור של ספר דברים, שתבח שמו, אבל כשאני רואה במחשב, כל הסדר, אני רואה מדבר תשורה, ככה עוד מחזור, עוד מחזור, עוד מחזור, עוד אחד, עוד אחד. כן, בשם השם נעשינו להצליח, מה שעלינו, עלינו, רחמם ירביע, זרע שמשון, זכותו יגן עליו על קרובו ישראל. אנחנו נקצר קצת בזרע שמשון, כן? כדי שאנחנו כאן ניכנס קצת לעניינים. השיבנו השם אליך ונשובה, כדי שמנו ככן. שואל הזרע שמשון, תראו איזה שאלות יש לו. רק מה השאלות רק להתפעל. למה כתוב, לא כתוב ונשובה, לא כתוב ונשובה, הקרי זה נשובה, הכתיב, מה כתוב? נשוב. נשוב. לא כתוב נשובה. שואל איזה רשם שום, בשביל מה אתה עושה את זה? אתה כותב נשוב ואתה קורא לזה נשובה. אז תכתוב נשובה, מה שמו שאתה קורא, למה אתה אומר נשוב? עוד שאלה הוא שואל. מה הכוונה חדש ימינו כקדם? לאיזה ימים הוא מתכוון? אומר הזרע שמשון, אומר הזרע שמשון, שתי הקושיות האלה שהקשנו, האומנות שלו, אומר, אחד מתרצת את חברתה. איך זה? אומר, בוא תשמע פשוט מאוד. כתוב בגמרא, מה ההבדל בין בית מקדש שני לבין מקדש ראשון? מה ההבדל? במקדש שני היו כמה חסרים? חמישה דברים. א', ארון קרובי, ארון וכפורת קרובים זה דבר אחד, שלא היו במקדש שני. וכן, אש שירדה מן השמיים, הייתה אוכלת. כן? זה לא היה במקדש, היה בית ראשון, לא בבית השני. דבר שלישי, שכינה לא שרתה בבית שני. ארבע, רוח הקודש לא הייתה בנביאים, כן? והדבר החמישי, אורים ותומים שבתוך החושן, לא היו בקדש שני. זה חמישה דברים. אומר הזרע שמשון, אם היו חסרים האלה הדברים, חמישה הדברים הללו, כן, מה אנחנו אומרים? זה נרמז בתוך הפסוק, כל הפסוקים של מגילתך. אומרים, השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם, כתוב ונשוב. מה זה ונשובה? למה כתוב ונשוב? מה זה ונשובה? זה לרמוז, אנחנו מבקשים לבורא עולם, אני אומר, אפילו שאנחנו לא ראויים, שיחזרו לנו עד פשת הדברים כמו בית ראשון, אבל אנחנו לא ראויים, אפילו אם לא תחזיר לנו אותם, אנחנו מבקשים, בכל זאת מבקשים שתעזור אלינו גם כן, שתבנה לנו בית המקדש השני. לכן, הנכתיב ונשוב, ואנחנו קוראים את זה ונשובה, דהיינו, גם כן, אז זה. אני אקרא את הלשון, בדיוק, ההי זה חמישה, בדיוק דברים, זה חמישה דברים שיש הבדל בין הבית ראשון לבין הבית השני. ולכן אומר, התפילתנו ותקוותנו שיתקיים בנו כמו הקריאה, כמו שאנחנו קוראים ונשובה. בראש עולם, תחזיר לנו גם את חמשת הדברים שאלה שנמנעו מאיתנו. זה חדש אמנו ככן, כן? אבל בכל אופן, אפילו אם אתה לא עוזר כמו שהיום בית ראשון, גם כן אנחנו מסכימים גם כן זה. וזה מה שהתקיים מחדש אמנו כקדם, גם כן במקדש ראשון, כמו שנבנה בידי שלמה, שהיו גם כן חמשת הדברים האלה, הדברים שכינה, דברים כמו שאנחנו אמרנו. עד כאן, מוריי ורבותיי, דבריו הקדושים של הזרע שמשון, זכותו יגן עלינו ועל קרובו ישראל. יש
יש עוד חידוש שם, תסתכלו אותו בזנח ושלום נפשי, גם כן מה שכתוב שם במגילת איכה, אם אין שלום, אז אין כלום, השלום, רבותיי, כשיש שלום, אז הכל יש, הכל מאה. כשאין שלום, רבותיי, עכשיו אני רוצים להתענג קצת על השם. אתם מתענגים על השם? אין לכם תענוג יותר גדול בזה שישבים ולומדים תורה. רואים את התורה הקדושה כל כך שזורה, כל כך מחוברת, אין שום דבר כך. רק נתענג על השם. אז בואו קצת ברשותכם, בואו נתענג על השם קצת. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. אור החיים הקדוש אומר, המילה, תחזיקו ותור, תחזיקו ראש, להחזיק ראש. אני הולך להגיד אקשן כאן, קצת אקשן, קצת להתענג. רוצים? אני רואה היום אתם קצת רדומים, יוסי, אני רואה מה קורה פה. אלה הדברים, אומר אור החיים הקדוש, אלה רומזת לחשבון הימים אשר הוכיח משה את עם ישראל. כלומר, משה רבנו הוכיח את עם ישראל במשך 36 יום לפטירתו. עכשיו התחיל להגיד סבר דברים, ככה התחילו מדהים לי הדברים, 36 יום. דהיינו, אם זה 36 יום, צמח שום, אם הוא נפטר בזין אדר, אז אם כן, מתי הוא התחיל לדבר? ב-12 חודש, ב-1 לחודש. כן, ה-12 זה החודש ה-11, זה שבט. אז א' שבט התחיל לדבר, תעשה 36 ימים, בדיוק זה זין אדר, שם הוא נפטר. כן? 36 יום. זה בדיוק כאן, ברצף, כן. אם כן, בוא נראה רבותיי, אז אם כן, אלה, כמה זה בגימטריה אלה? פעמיים חי. מי זה אומר את זה? אתה אמר את זה פעמיים חי? אבל הוא נפטר. חי לעולם. חי, בעולם. כן, חי פה וחי גם כן שם, יפה מאוד. כי למה, אתמול גם כן אמר, רציתי להגיד גם, אמרתי, למה שלושים שם? פעמיים חי. למה לא עשה כמניין הוויה 26? למה לא תראים יו"ד קי ו"ק? למה דווקא 36? לא צריך לראות עשרה ימים. למה לא עשה 40 יום? כנגד 40 יום שקיבלו את התורה, כנגד שעלה 40 יום, ירד 40 יום. למה דווקא 36? אם יש אפשרות, לעשות ב-40 יום, כולה אפשרות ארבעה ימים, לא? מה העניין? אבל אלה הדברים 36. אתה יודע מה? מסכים לשאלה שלך. אז למה אור החיים הקדוש? החיים הקדוש? תפס, אמר, עכשיו אני מבין למה 36. למה? בגלל אלה הדברים זה מתריע 36. מה? אולי רבותיי תראו, דברי אלוקים חיים, הכל דברי אלוקים חיים. כתוב במדרש רבה איכה, אתם יודעים שאנחנו מתחילים, אלה הדברים מתחילה איכה. נכון אמת, תמיד, שעת הימים, כן, איכה. כתוב במדרש שאלו את בן עזאי, תקשיבו טוב, שאלו את בן עזאי, אמרו לו רבנו, דרוש לנו דבר אחד מגילת קינות, עושה טובה, תגיד לנו איזה קצת דבר תורה, מסכת איכה, תגיד לנו קצת מה קרה. אבל אני אגיד לכם, מה? אמר להם, לא גלו ישראל עד שכפרו ביחידו של עולם, הם עזבו, אני אגיד לכם זה כבר הרבה, כבר שהם גלו, עשו 4 עבירות קשות. אז אחר כך גזרה עליהם הגלות. א', הם כפרו בבורא עולם, כפרו בעשרת הדברות, כפרו במצוות מילה, אומר שניתנה ל-20 דורות, כי מהאדם הראשון עד אברהם אבינו עברו 20 דורות, ורק אז נצטוו על ברית מילה,
ובכל זאת כברו במצווה הזאת שניתנה ל-20 דורות, ועברו על 5 חומשי תורה. 4 דברים הללו, בגלל זה כאן אומר בן עזאי. בן עזאי אומר, לא גנו ישראל עד שכברו ב-4 הדברים הללו. איך אנחנו יודעים את זה? בדיוק, זה המילה איכה, גלת איכה. אם אני אקח את המילה איכה, אם אני אגיד את המילה איכה, א', כן? זה אלופו של עולם, כן? כפרו בו, י', 10 הדברות, ח', זה 20 הדורות שניתנה מצוות ברית מילה, ה', כמה זה? 5 חומשי תורה. כמה זה בגימטריה יוצא איכה? 36. במקרה זה יצא גם כן 36, במקרה יצא 36. עכשיו אני מבין. זה למה, אם שאלנו שאלה, למה משה רבנו דווקא אמר 36 ימים? למה 36 ימים? הלך ודיבר עם עם ישראל לפני יום מותו, כן, הוכיח אותם במשך 36 ימים, אלא בגלל שהיה הסביר להם על איכה, אם אתם לא רוצים להגיע לאיכה, יש במדד העיר, כן? תיזהרו בארבעת הדברים הללו, באלופו של עולם, בעשרת הדברות, במצוות מילה, ואכן באמת על 5 תורה, ולא תגיעו למצב איכה. עד כאן בסדר? לא נגמר. ממשיכים הלאה. יש, רבי לוי אומר, הרבי לוי אומר, תגיד לנו איזה דבר תורה, משהו על זה מגילת איכה. אבל בטוח, אני אגיד לכם, לא גלו ישראל עד שכפרו ב-36 כריתות. יש בכל התורה כולה 36 כריתות, דהיינו 36 חטאים, שאם עלינו עליכם אחד עובר מהם על אחד מהחטאים הללו, חייב כרת. כרת זה רועים השם, זה מיטה בידי שמיים. אמר, לא גלו ישראל עד שעברו על 36 כריתות. עברו על כל אלה, ועברו על 10 הדברות. בגלל זה הם גלו. מאיפה אתה יודע את זה? מאיפה אתה יודע את זה, רבי לוי? מאיפה אתה המצאת לנו את זה? הוא אומר, פשוט כתוב, איכה ישבה מדד העיר. איכה? איכה גמטריה 36, נכון? אמרנו, איכה זה 36. בדד, בדד, בעוד דלת, 10. אוקיי, אז הנה, 36 קריטות, ובדד 10, אמר רבי לוי, לא גלו עד שעברו על 36 קריטות, ויעשבו ועשו, כן, כן, וגם עברו על 10 הדיברות. יפה מאוד. וזה בדיוק כמניין איכה, כ-36, אכן, אלה הדברים, תרמוז, שאם הם ישמרו 36 תקריטות האלה, לא יגיעו למצב של איכה. יגשדרו ככה וככה, וזה בעברית ככה אומרים. כן? מה אתה צוחק? רק אחד צחק שם. אז ברוך כאילו, אני מבין. כן. הבנו? יפה מאוד. אוקיי. אם זה ככה כמו שאנחנו אומרים, האם משה רבנו גם? גשדר זה בעברית. בעברית. אתה לא יודע עברית, אתה לא יודע עברית. כן, אז עכשיו, אחרי שאנחנו למדנו וראינו שגם רבי, גם כן, בן עזאי, וגם רבי לוי, וגם סבר הרב, האם במשה רבנו באמת התכוון לזה מה שהם אמרו, המדרשות שלהם? התכוונו או לא? בואו נבדוק. הנה משה רבנו אומר, איכה אשא לבדי תורככם בסב. איכה, נו, אפשר להגיד, איכה, גמטריה, כמה? 36. כמניין, איכה, נכון? ואמר, אשא לבדי, תחלק את המילה לבדי בשתיים, לבד יוד. לבד יוד. כמה זה לבד? 36. וכמה זה יוד? 10 דברות. אם כן, אתה רואה בדיוק, גם כן יצא, גם משה רבנו,
גם כן רומז על 36 יום שהוכיח עם, 36 קריטות, ואת עשרת גם כן עשרת הדיברות. נמשיך. עכשיו תגידו לי, מה ההבדל, תימתי, כן? ההבדל, רבותיי, בין האיכה של משה רבנו לבין האיכה של ירמיה. מה ההבדל? זה אמר איכה וזה אמר איכה. מה ההבדל בין שניהם? יש הבדל, לא? מה ההבדל? יש הבדל. כן, תראי מה ההבדל, אז אומר, הנה ימשיך כבודו. הוא מחזק את כבודו. מוראי רבותיי, משה רבנו, כשאמר איכה, יש הבדל, בטח יש הבדל. כשאמר משה רבנו איכה אשא לבדי, אמר להם במילים האלה, אמר, הודיע להם, אמר להם, אתם תקבלו גלות אם אתם לא תשמרו על 36 הקריטות, 34 הקריטות, ועשרת הדיברות, ואתם תצאו לגלות, זה מה שיהיה לכם. כבר הודיע, כן, 36 קריטות. אז הוא כבר הודיע להם מראש, משה רבנו מודיע להם מראש, זה מה יהיה סופכם, זה מה יהיה סופכם. משה רבנו מודיע היום שכי אם אתם תעשו, זה מה שיקרה לכם. בא ירמיה הנביא, ואמר, איכה ישבה מדד העיר, אמר, אתם שואלים למה קרה לנו ככה? אתם זוכרים מה אמר משה רבנו? עושה להם תזכורת, ירמיה עושה תזכורת למה שאמר להם משה רבנו. עד כאן בסדר? יפה מאוד. בא הזוהר הקדוש, גם כאן לוקח חלק בכל זה. הוא אומר, כמה יש פרשיות בכל התורה כולה? בכל התורה כולה. נו, יאללה, נו, נגיד, יאללה. 50 ו... 4. 3. זה בלדים השמים כאן, יש לו בעיה כאן. אז 53, זה עשה פשרה 53. 53 פרשיות בכל התורה כולה. כן, בכל התורה כולה יש לנו 53 פרשיות. אומר הזוהר הקדוש, מאוד מאוד מעניין, ובזה רק במקרה זה יצא, שמתוך ה-53 הפרשיות, יש 36 פרשיות שרשומים בהן מצוות. שאר הפרשיות, לא רשום בהן שם המצוות. אומר הזוהר הקדוש, כן, גן נעול, אחותי קלה, גן נעול זה הכוונה. על ה-53 פרשיות, כנמיין גן, הוא אומר, משה רבנו עשה במשך 36 יום, כל יום, אמר להם פרשה, כל יום פרשה, שרשומה בהם את המצוות כדי שהם לא יעברו. עבר אותם על כל המצוות במשך 36 ימים. לכן זה שומר, לכן כתוב שומר, לכן זה 50 זה כ-36. זה מה שומר? זה הכוונה, איכה, למה זה קרה לנו איכה? איכה זה בגימטריה 6-36, מכיוון שעברו על דברי משה רבנו, הזהיר אותם על 36 הפרשיות. זה, אחרי שגמרת את הפרשיות, והם לא שמרו, לכן הגיעו למצב הזה של איכה. עד כאן טוב, יפה מאוד. עוד ממתק קטן. ולבן בחצרות, ודי זהב. מה זה לבן? אמן. לבן זה אמן. זה רבן. מה זה חצרות? קורח. מה? קורח. קורח. די זהב? עגל. עגל. מי היה לפני מי? אין מוחבד. עגל. מוקדם. העגל היה הראשון. אין מוקדם ומאוחר, זה בשתי פרשיות, בשתי נושאים. אבל במקום אחד, אין אומרים דבר כזה מוקדם ומאוחר בתורה. כלל ברזל. מה אני עושה? אני לא אשם. אני לא כתב. מה עם שתי הפרשיות? כל פרשיות, שתי נושאים, אפשר להגיד מוקדם ומאוחר. כמו שעשינו תרומה, משפטים, כל דברים, כל זה וזה. אין מוקדם, כן, מוקדם ומאוחר. אבל באותו עניין, או בעניין אחד, משה רבנו מדבר, נגיד, אין מוקדם מאוחר, ולא עושים דבר כזה. איך משה רבנו אומר, הקדים את חצרות, אמרתם חצרות זה קורח,
دي ذهب زي عندي البيت سدلت خلقين دي ذهب حق عصيروت لما يقديم اتحصيروت لفني دي ذهب لك شيف طوب وخيم حدوش عطسو حدوش عطسو تبريز يتحكش ان فرشاش ان بحدوش ان بيت بدرش ان بحدوش لا تشمو حدوش انت مدعي ما زي بدرش بيا ها؟ ما زي بدرش بيا بدرش بيا ها؟ اين منحين تفيلين الا بشبات ما زي بشبات اين منحين تفيلين الا بشبات בשבת ראשי תיבות במקום שיער, במקום תפוח. זה כמו איזה חידות כאלה. זה מדרש פליאה. וצריכים לפענח את הקוד הזה, לפענח את הקוד הזה. זה נקרא מדרש פליאה. מה מדרש הפליאה שאני הולך להקריא לכם? מה ראה קורח לחלוק על משה? ראה פרה אדומה. ها حدوس بيرش ما كشوف ما لك تسوي ما تاخذ اسلانو كان بسر محلاب ما عنيان دوسي رتي يدي كده الخلق يتي اخشاب از كده شانا نصبر تدبر انا لو مش كوه ما شالتي تشيله ريشونا كما يقديم تحصيروت لفني دي زهر זה השאלה. אז בשביל לתרץ לכם את השאלה הזאת, אמרתי לכם, מדרש פליאה. מה מדרש הפליאה? מה מדרש הפליאה? למה קורח ראה להלוק על משה? בגלל שהוא ראה את פרה אדומה. אמרנו, מה שייך? בואו נפענח את הקוד הזה. אם אני אפענח את הקוד הזה, את מדרש פליאה, אני אדע למה משה רבנו... הקדים את חצרות לפני די זהב. מה אתם אומרים? זה הולך להיות? הולך להיות או לא הולך להיות? איזה שאלה. היום אני באתי באקשן, תזהרו. כן. אז תנו. שנייה, שבו טוב. אחרי שעם ישראל עברו את העגל, עבדו את העגל. מה משה הקדוש ברוך הוא אמר? אני אחרי אותם. ועשה אותך לגוי גדול וזה. בא משה רבנו. ראש עולם, אם אין, מחן אינה מסליחה שכתבת, אתה חייב לסלוח להם. שכנע, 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 ויאמר השם, סלחתי לדבריך. אבל מה? אולם? חי אני. והוא פוקדי, הוא פקדתי. מה פירוש הוא פוקדי, הוא פקדתי? מה הכוונה? לא, אתם רואים את הסלע הזה? אני לוקח את הסלע הזה על הראש שלו ומפוצץ אותו. אוח, מלך הזה עצבני. איזה כבר זה? לא עבר יומיים. מי עבר על החוק? הבן שלו. עכשיו מה צריך לעשות? זה סלע על הראש. אבל זה הבן שלו, אבל זה הבן שלו, מה נעשה? קודם אני עושה, מה נעשה? אם אני לא עושה, מה יגידו ככה? זה אפליות, מה זה ככה? הלך זה, ובדיוק מה עשה? הלך שאל את הרב, הרבנים תמיד יש להם כל מיני המצאות, כן? אמרו, טחן אותם, עשה אותה חצת, כל יום זרק עליו אבן קטן. כל יום. הנה המלך, אדוני, קיבלת איך קוראים לו, זרקת את כל הסלע עליו, אה? והדברים שלך לא יצאו היום. המלך אומר, רב חמורים, חז"ל, כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה, כן? אחלה ידע, כן? אבל הם פוקדי ופקדתי, פירוש הדבר. אני לא אתן להם מכה אחת. כל
עוון שהם יעשו בהמשך הדרך, יהיה תוספת ריבי, תוספת, אה? מהעוון, נוקח אבן אחד בשמה, אני נכנס את זה כאילו על עוון העבן. הבנו? בסדר, בזה סגרנו עניין, מבסוטים כולם, עם ישראל מבסוטים, כולם מבסוטים, שמחים ושלמים, הכל בסדר. נו, מתקדמים הלאה. פתאום משה רבנו, זאת מגיע לזה את חוקת התורה, מתחיל לבוא להגיד, הקדוש ברוך הוא ציווה להביא פרה אדומה. למה פרה אדומה? כתוב שמה שתבוא האם להתקנח תשואת בנה. על מה? לכפר על עוון העגל? רגע, מוישה, מה, לא סגרנו עסקה? סגרנו עסקה מקודם, לא? על עוון העגל, ומה עם חנינה? סלחתי כדבריך. בשביל מה אתה מביא לנו פרה אדומה? אני לא מבין. אין צורך בפרה אדומה! אין צורך! כבר הקדוש ברוך הוא אמר מהבגדים פקדתי! בשביל מה אתה מביא לנו פרה אדומה? אין זאת אלא רק אתה ממציא לך כל מיני המצאות. זה גם זה חלק על משה רבנו. כן? אומרים, מה ראה קורח לחלוק על משה? הוא ראה פרה אדומה! מה פרש פרה אדומה? בזה שמשה רבנו הולך ועושה את הפרה, אומר לנו את המצוות פרה אדומה, שתבוא האם מתקנח צועד מנה. אבל לשם מה אנחנו זקוקים עם ישראל לפרה אדומה? הרי הקדוש ברוך הוא כבר סגרנו אותו עסקה, ביום פקדי ופקדתי, אז אין מקום לפרה אדומה. זה הסיבה שקורח הלך וחלק על משה רבנו. ולכן הוא התבלבל. רגע, שנייה, לא, לא, עוד, לא, עוד, שנייה, דקה. איפה הייתה הטעות שלך? תשמעו חידוש. איפה הטעות שלו? של קורח. זרוע, תקשיב טוב, אתה מוסר שיעורים, אתה צריך למסור מה שאני אומר לך עכשיו. למה? עד עכשיו אני חשבתי, כשהקדוש ברוך הוא נתן תורה, כשעם ישראל נתן תורה, אל תקרא חרות אלא חירות. מה זה חירות? מה חירות? חופש. חירות ממי? מלך המוות. מה בראש? שלא היו מתים? לא. יש הבדל. כוונה חירות. לא שלא יהיה מיטה, יהיה מיטה. אבל יש שני דברים שונים. יש שתי מיטות, שני סוגי מיטות שונים. איך? אומר רק לי יקר. יש מיטה על ידי נשיקה. מיטה על ידי נשיקה לא מתמת, לא עושה תומת מת. לא עושה תומת מת. מיטה על ידי מלאך המוות גורמת תומעה. זה קורח לא ידע. זה קורח לא ידע. אמר משה רבנו, כיוון שעם ישראל חטאו, כיוון שעם ישראל חטאו בעוון העגל, נכון שסגרתי איתם את העניין, בואו פקדי ופקדתי. אבל אנחנו צריכים פרה אדומה, כן, כדי לטהר את טומאת המת. כדי לטהר את טומאת המת. כיוון אמרנו חירות מר, היו בדרגה של לפני כן, של מלאכים, של מיטת נשיקה. עכשיו, יש להם מיטה על ידי מלאך המוות, אני צריך פרה אדומה, תכפר! כי יש לה כאילו שני תפקידים, לפרה אדומה יש לה שני תפקידים. להחזיר את בני ישראל לאותו מצב של קדושה שהיו בו קודם שעשו את העגל. מה קודם שעשו את העגל? מיטת נשיקה, דהיינו שלכם, שלא מטמא. זה קורח, מוריי רבותיי, זה קורח לא ידע שאכן באמת, שעל פי נשיקה, מיטת נשיקה, אין תומה, אין תומה. אדם מת, כן, נכון שהוא מת, כן, אבל הוא לא מטמא, אין בו תומת מת. אבל על ידי מלאך המוות, אכן באמת, לכן אנחנו צריכים את הפרה האדומה, תבוא האם. להתקנח את צועד בנה, להסיר את הטומאה על ידי עבר פרה אדומה, נכון? עכשיו, מה שאנחנו שאלנו, למה משה רבנו, כשהוכיח את עם ישראל,
הקדים את המחלוקת של קורח, חצירות, לידי זהב, מה אמר להם? מה אמר להם בלי מחירות? אמר להם, תדעו לכם, אתם אשמים מה שקרה לי עם קורח. מה שקרה לי אחר כך עם קורח, בגללכם. למה בגללכם? מכיוון שאתם עשיתם את העגל, מכיוון שעשיתם את העגל, אז הקורח, כן, כשדיברתי על פרה אדומה, כשפרדתי על פרה אדומה כדי לנקות את צורת המוח האמצע בלבנה, בגלל זה קורח בא עליי בקטע הזה. אכן הוא מסביר להם, בחצרות, ודי זהב, מי שגרם לקורח, זה מעשה העגל. למה? מה ראה קורח? זה החידה שאמרנו בני השמיעה. למה מה ראה קורח? אכן, שבאמת, לבוא לחלוק על משה רבנו, ראה פרה אדומה. לכן משה רבנו הקדים את חצרות לפני די זהב. הבנו? קצת ככה, זה מה לחשוב, בסדר, מה שגיע הזמן. כן. מתחיל השיעור. עכשיו מתחיל השיעור? עכשיו מתחיל השיעור. עכשיו עשינו דובדבנים לכבוד הספר החדש. אולי רבותיי, השבת הזאת, בעזרת השם, השבת הזאת היא שבת מיוחדת. שבת מיוחדת זה שבת נקראת שבת חזון. חזון ישעיהו בן אמוץ, אשר חזה על ידי ירושלים. בלעדי זה איכו. בלעדי זה איכו. כן? טוב, טוב אורם רבותיי, מה כתוב שם בהפטרה? ידע שור קונה, וחמור אבוס בעלה. ישראל לא ידע, עמי לא יתבול. מה מתכוון ישעיה לקלקי? מה? למה הוא נותן שתי דוגמאות? זה דוגמה אחת, אפשר לא ידע, למה צריך להגיד לנו את החמור? מה ההבדל בין השור לבין החמור? אומר ישעיה, תראו אלוקים חיים, זה כמו שאנחנו מדברים היום. הנביא מדבר על המצב של היום, של הרפורמה. תסתכלו בדיוק, זה בדיוק מה שקורה. ידע שור קונהו. כשאתה בעל הבית נכנס לדיר של פרות, לרפת, או לדיר של עזים, רק הוא נכנס, כל הפרות, כל הכבשים, רואים את בעל הבית? יודעים, זה בעל הבית נותן אוכל. כולם באים אליו, זה מדהים, זה מדהים. אני אכנס לדיר, נכנס לדיר, משתגעים עליי, מי זה הבן אדם, מי זה הקושי הזה שבאת? אני נכנסתי לחדיר, בובי, בוב הכל, עשרה מרגן. רק הוא נכנס, כל הכבשים מתחילים להגיע, ידע שור, קונים, יודע, זה בעל הבית נותן אוכל. אלי צומרים לא נותן אוכל. אלי צומרים לא נותן אוכל, לא נותן אוכל, לא מתייחסים אליו. מי זה הבן אדם שנכנס חדש? מי זה? רק שוחט. רק אני שוחט, אני רק אוכל אותם. אני אוכל אותם. כן. אז אם כן, חמור, מה קורה עם החמור? חמור, הוא לא מזהה, תקשיבו דוד, הוא לא מזהה שיש בעל הבית שם את האוכל באבוס. הוא רואה אוכל, אומר, האבוס נתן לי אוכל. הוא רואה את זה, חמור. הוא רואה את זה. ממש חמור! הוא לא מבין מי שם את האוכל בתוך האבוס. תחשוב זה בעל הבית. חמור לא מסוגל לחשוב. חמור לא מסוגל לחשוב מי שם את האוכל כאן בתוך האבוס. הוא ראש קטן. אני יודע, אני מכיר פה, זה מה שאני רואה. זה האבוס, אני צריך לסגוד לו ולשתעמוד לו, אני מכיר תודה, האבוס, חמור. בכלל, לא רק חמור. מה חי, מה שקורה היום? לא רק חמור, הוא לא יודע מי שם את האוכל. כן, מורה ורבותיי, זה בדיוק מה שקורה. בא הנביא ישעיה,
הולך בכיוון שלך. בא הנביא ישעיה, אומר, תראו לאיזה שפל אנחנו יכולים להידרדר, בני אדם. שאו מרום עיניכם, וראו מברא אלה. תסתכלו על כל צבא השמיים. תסתכלו על צבאות השמיים. כל כוכב גדול מכדור הארץ אלפי אלפים. יש עוד כוכבים שנמצאים בגלקסיה הזאת, שהם עדיין האור שלהם רצים במהירות האור, ועדיין לא הגיעו לפה. הם עדיין בדרך. מיום שנברא העולם עד היום. לשיטתנו זה 5,780, נכון? לשיטתם זה מיליונים, אז תאר לך כמה זמן הם עובדים, כמה הם עוברים, כן? לא מסוגלים להבין שכל דבר נברא היה בורא. לא מסוגלים, ממש חמור. אומר הנביא ישעיה, יגיע מצב, תקשיבו טוב מה שהולך להיות פה, יגיע מצב, אומר הנביא ישעיה, שתהיה הידרדרות. האדם הוא נזר הבריאה, אבל בגלל כל העבירות, בגלל כל התומעות, בגלל כל זה, הוא לא יסכילו יום מין סוג של חמור, שלא יהיה מסוגל להבין מי שם את האוכל בתוך היבוס. לא מסוגל להבין את הדבר הזה. אין לו שכל להבין את הדבר הזה. תראה לו, תראה ואתה כי תראה, נשים לפלאות, איך המערכת גוף האדם עובדת. נדבר על זה שעות, שעות רק נדבר, ימים אפשר לדבר רק על נושא, אז על הפליאה הבריאה. לא מסוגלים להבין שיש כאן בורא לעולם שלא בורא את הנברא הזה. לא מסוגלים להבין. ועל זה כועס ככה הנביא ישעיה, לאיזה, מי גרם לנו להיות במצבים כאלה? זה החטאים שלנו. ולכן, תראו לכם, שבת חזון, כתוב בזוהר הקדוש. הוא אומר, ואני מקריא לכם מילה במילה, וננצל את השבת הזאת, שהתפילה של שבת חזון, יש להיזהר בה בכוונה. למה? כי היא מעלה את כל התפילות של השנה. למה? כי היא כמו תפילה לעני. תפילה של עני, אנחנו עניים. עכשיו אנחנו במצב שכבר ב-17 בתמוז, הורדנו קצת אף, אנחנו קצת מתאבלים, עכשיו נכנס ראש חודש, עוד יותר החמרנו באבלות. זה כמו עניים. אומר הזוהר הקדוש שתפילת העני, כשצר לו, מעטפת ומעלה את כל התפילות. לכן, לכן צריך להיזהר בתפילות, בתפילה של השבת הזאת. למה? היא תעלה את כל התפילות של בני המצרים וכושר כל השנה כולה. שמעתם? השבת הזאת לכן היא שבת מיוחדת. כדי להגיד לכם מה מסוגלים גדולי עולם לראות בשבת הזאת, דוגמה אני אתן לכם. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב מלמד סרוגם של ישראל, אומר, למה חזון? מי שיהיה מסוגל, הוא יכול לראות בעיניים שלו שהקדוש ברוך הוא אומר, חזו, תסתכלו בעיניים, אתם תראו את בניין הבית השלישי. הוא כבר מוכן, הוא כבר מוכן. רק מה? שפרו מעשיכם, תשמרו את עצמכם כרוי, ואז אני מוריד לכם אותו. זה נגל, זה אומר, חזו. חזון ישעיה, כלומר, אדם מסוגל לראות. אמרתי, אם רבי לוי יצחק מברדיצ'ב אמר את זה, כנראה שהוא ראה. כנראה שהוא ראה. איפה הוא יודע את זה? כנראה שהוא ראה. גדולי עולם, רק לא מצליחים לראות. אוהב ישראל מאפתא, הוא מה אומר? השבת חזון יש לה מעלה גדולה מכל שבתות השנה. למה? משהו עמוק. להבין. לא עלינו ולא עליכם ולא על כל עמו ישראל. כשחוזרים מלוויה, זה יותר מצוי אצל הספרדים, את הברוקאים.
כשגומרים את ההלוויה, קוברים את הנפטר, משיבים את האבלים, נותנים להם הבראה. מבריאים אותה, מבריאים אותה. זה השעה הכי קשה לאבלים, הכי קשה. שהדבר הכי יקר להם נלקח, הכי קשה. ואז נותנים להם הבראה. מה אומרים להם? ככה, חתיכת זה. תוסו מברך, ברוך את השם, נוגעים על הפורים ולמחלות. הוא גרח כזה פה, הוא מברך אותי. הוא מברך אותי בשעה כזאת, לקחתי לו את היקר שלו, מברך אותו. ברוך את השם, ברוך פרי העץ, מה הוא מברך אותי? ברוך את השם שהכל יהיה מנה, מברך אותי. כשהקדוש ברוך הוא רואה את הדבר הזה, שבשעה הכי קשה, עדיין הוא מברך את בורא עולם, הולך להיות לו שבעה ימי דין, ימי אבל. הולך להיות עכשיו להתאבל. אבל, אבלות זה ימי דין. הקדוש ברוך הוא הופך לו את ימי הדין לחסדים. ימי הדין לחסדים. אפרופו, שבת חזור, אנחנו הולכים להתאבל. תכף נשאל, תכף נשאל אתכם שאלה, על מה אנחנו מתאבלים? על מה אנחנו מתאבלים? תכף נסביר את זה. כן, אז הולכים להתאבל על מה, על הדבר הכי יקר לנו. בשבת הזאת, לפני, כמו זה הבראה. זה הבראה לפני שאנחנו יושבים ומתאבלים. נמצאנו למדים. שמתוקף קדושת השבת, שאנחנו עורכים את קדושת השבת ולא מתאבלים ומברכים את השם ומענגים אז תתענג. ואנחנו מתענגים את השם אפילו כשעוד השם מלך, אבל מה? כל העולם מסתכל ואומר, מה אתם מענגים את השבת? אתם הולכים עכשיו לימים קשים, בכל זאת מברכים אותי. מכוח ומתוקף השבת הזאת משפיעה על הימים הבאים להפוך אותם ממידת הדין למידת הרחמים. עד כדי כך, אני אומר, אוהב ישראל מאבטח, דעו לכם, כמו שאנחנו יוצאים לגלות קשה, כאילו לדבר קשה, אז איפה שהקדוש ברוך הוא, כמו שהוא נפרד מאיתנו, אני הולך להיפרד מכם, אז געגועים של הקדוש ברוך הוא קשים בדבר הזה, מתעוררת אהבה עצומה ביניהם. והאהבה הזאת יכולה להשפיע על כל השנה כולה. לכן שבת חזון, רבותיי, שבת חזון היא שבת שמיוחדת ממש את כל הרז. עכשיו, תגידו לי על מה אנחנו הולכים להתאבל. על זה שאנחנו לא יודעים מה הפסדנו. בוא נסביר את מה שאני אומר. מה שהוא אמר אני אסביר. גמרא מסכת ברכות. גמרא מסכת ברכות מספרת שרבי יוחנן הלך לבקר את שמע שרבי אליעזר יושב חולה, כן, הלך לבקר אותו, כן, הלך לבקר אותו. נכנס אליו הביתה מחפש אותו ומוציא אותו. הווה גנה בית אפל. זה כאיזה כוך ככה, איזה סלע ככה. מחפש אותו ומוציא. גליל דרע, כן, פתח את זה. נפל נהורה, ראו, כן? חזיה, דבא קבחי. הוא אותו בוכה, בוכה, בוכה. אמר לו, רבנו, למה אתה בוכה? למה אתה בוכה? לא רוצה לענות לו, בוכה, בוכה. אבל אני יודע, אני יודע, אני יודע למה אתה בוכה. ניחוש אחד, כן? אני יודע שאתה עכשיו עומד למות. אתה עכשיו עושה חשבון נפש. לא למדת מספיק תורה כמו שאתה תכננת. אתה כאילו אומר לעצמך, יואו, איך אני אבוא לעולם הבא? בגלל זה. הוא אומר, מה, שנינו, זה לא צריכים למכור. אחד המרבה ואחד המעיד אולי שכבים לבוא לשמיים. אז זה לא צריכים למכור. תתנחם, תעורר. לא, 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 תמשיך ככה, תקור. לא, אני יודע עכשיו, אתה יודע, אולי אני חושב שני. אני יודע למה אתה בוכה. למה אתה בוכה? אמר, בגלל שאתה גר בעניות, זה איזה עניות, תרחם השמיים לך, אתה גר וזה. לא כל אחד, גם על זה לא צריכים לבכות.
לא כל אחד זוכה לשתי שולחנות, לא כל אחד. אתה זכית בשולחן של תורה, אז אם זונות קשים, בסדר, יאללה. לא זה מורה. תמשיך לבכות. אמר לו, אני ניחוש לשיטה לי. בכלל אולי לך ילדים. אולי אתה זה אתה בוכה. גם על זה לא צריך לבכות, למה? תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים, פירוש הדבר. מוריי ורבותיי, מצווה להביא ילדים לעולם זה מצווה. מצווה לשמור את השבת זה מצווה. מצווה להניח תפילין זה מצווה. אבל מה ההבדל? מהשבת בחיים שלך אתה לא תנזק, בחיים שלך אתה לא תנזק. בחיים שלך אתה לא תנזק ממצוות תפילין, בחיים זה לא יקרה. מצוות הילדים, כן אתה יכול לנזק, כן אפשר לנזק. אי רחם השם אם הילד סוטה, הבת סטתה, לא הלכה בדרך האישה. זה ממש סכנת נפשות, זה סכנה לכל אורך החיים, זה עשה הדבר הכי מסוכן שיכול להיות. ואמר לו, רבי יוחנן רבי אליעזר, אמר לו, תשמע, אתה לא צריך לבכות, תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים, המעשים שלך, והרבה יותר טובים מהמצווה האחרת. כי כל המעשים שלך, כל המצווה שאתה עשית בחיים, אתה לא תנזק. ילדים, היה לך סכנה גדולה. ממשיך לבכות, רבותיי, הוא ממשיך לבכות. ראה שככה שהוא ממשיך לבכות. תגיד לנו, תגיד לנו, מה קרה? תגיד לנו מה קרה, למה אתה בוכה? אמר, אני אגיד לך למה אני בוכה. כשאני מסתכל עליך, וואי ליישוב פריידי בא לי בערב, וואי, חבל על היופי הזה, שעולמו עד אחרי 120, הוא הולך ככה להיות עפר באפר, כמו באפר. אמרו, מה על זה? על זה? רין? שקט. על זה אתה בוכה? אומר לו כן, יא, שניהם ישבו פה, התחילו לבכות, גם רבי יוחנן עצמו, המנחם, מי נחם אותו עכשיו? שניהם התחילו לבכות. שואל המהרש"א, אני לא מבין, אני לא מבין. אני לא מבין. על דברים, שלושה דברים קריטיים, תורה, מזונות, ילדים, אומר לו לא לבכות. על יופי? אה? פנים? מה העניין? מוריי ורבותיי, רבי יוחנן, רבותיי, רבי יוחנן היה מאחד השרידים של ירושלים. מה פעם מהשרידים של ירושלים? הוא היה, כשראו אותו, אני אסביר את זה ככה בקצרה. רבי יוחנן, מוריי ורבותיי, כשראו, היה, מה זה היופי של רבי יוחנן? כשראו אותו מניח תפילין, מוריי ורבותיי, היו יודעים בדיוק, כל העולם אומרים, ככה התכוון הקדוש ברוך הוא להניח תפילין. כשראו אותו נותן מטבעות שם צדקה, אבל ככה הקדוש ברוך הוא התכוון לעשות צדקה, ככה כמו ביקש לעשות ככה צדקה. ראו בו בדיוק את המסר בין הקשר בין הבורא לבין הנברא. היופי שלו זה יופי יראת שמיים, יופי של טהרה, יופי של קדושה. אמר על זה אני בוכה. אומר רבי אליעזר יוחנן, על זה אני בוכה. אנחנו עוד את זה רואים, אתה השריד האחרון. כבר אחר כך כבר לא רואים ולא יראו את זה, הילדים שלנו כל דורות אחרים. כבר לא יראו את היופי הזה, ועל זה אני ככה מוכה. משל מה הדבר הזה? אומר המגיד מטוביה, היה איזה זום, חבר הרב, כן, כמה ניסו ככה להביא ילדים לעולם ולא הצליח. הלכו רופאים, הלכו רבנים, הלכו כל אבינו כל העולם. עד שבסוף לקראת סופי מהם, אה? ברוך השם, האישה נפטרה מזרע של קיימא. כמה יש לכם כזה השכמה? הבעל שמר עליה, כבמת עינו, ככה ממש. יאללה, תקי איתו שאני אעזור לך, אני אעשה לך כל כך.
כשהגיע הזמן חדר של נידה, זה יסודר חדר נידה בסיסו וסיבחו. ונכנס, יוצא החוצה, יושב בחוץ. פתאום אחרי כמה דקות ארוכות, הרופא יוצא, אומר לו, תשמע, יש סיבוך? זה או האישה או הילד. תחליט עכשיו. מה? אני צריך לשאול רב. אין רב, עכשיו אתה מחליט, עכשיו. או האישה או הילד. אמר, אני לא יכול לעלות, אני לא יכול לעשות לך להחליט דבר כזה על החיים שלה, מה קרה לך? בוא נשאל אותה. נכנסו פנימה, מוריי ורבותיי. נכנסו פנימה. אני עושה פנימה. הרופא ככה מסביר לה. והאישה אומרת כך. בעלי היקר. אין כל החיים שלי בלי זה, בלי זה. כל כך תבינו כל החיים שלנו ככה. ולא, אז מה שווה החיים שלי בלי? יש לי בקשה. אני מוכנה למסור את החיים שלי בשבילו. אבל רק תגיד, תגיד לו, תספר לו. מי זאת האמא הזאת? תספר לו. תגיד לו שהייתה לך אמא שהייתה מוכנה למסור את החיים שלה בשבילך. יש לי בקשה. יום ההולדת שלו זה יום היורצייט שלי. ולכן אני מבקש ביום היורצייט שלו בבר מצווה, שיגיד קדיש, יתגדל ויתקדש ורבה, ממש ככה יגיד זה בכוונה, ככה זה יעשה את זה לנשמתי. זה מה שאני מבקשת. אבל אני מבטיח לך, בלי נדע שאני אעשה את זה. הוא יצא החוצה, אחרי כמה דקות ארוכות, יצא הרופא, אומר, מזל טוב, מזל טוב. אני לא עניין אותו מזל טוב. מה קורה עם האישה? לא. עין בוכה? לב שמח. גידל את הילד לבד. ביום הבר מצווה, שני מעולם, זה יום היום צייד של האמא. בצהריים? אבל אני אראה לו, אני אמחיש לו את זה. הוא לוקח אותו לבית העלמין, מעמיד אותו ליד המצבה של האמא, פה נתמנה האישה הקשירה. אומר לו, בני, דימדתי אותך קדיש. אתה יודע מי תמונה פה? זה האמא שלך. פה נתמנה זה האמא. תדע לך, בני היקר, תדע לך, אתה היית צריך להיות תחת האבנים. אתה היית צריך להיות תחת האבנים. היא הייתה צריכה להיות עומדת ככה למעלה, מסתכלת עליך. אבל היא בחרה שהיא תהיה מתחת האבנים ואתה תהיה למעלה. יש לה בקשה. היום בלילה, זה היום הראשון שאתה תגיד קדיש עליה. אני מבקש ממך, תגיד קדיש זה הבקשה שלה. אין בעיה, אבל אין בעיה כל זה. הלכו לאולם. יעמוד חתן הבר מצווה, לעמוד יד חזן. גדל גדל שבר הבא, מה אני אומר את מה זה אומר? מה אומר את עזב? זה מה שהנגתי אותך כל השנים! זה מה שאמרתי לך! כמה דיברתי איתך על הדבר הזה! אמר לו, אבא, אתה שתבדל לחיים ארוכים אחרי 120 כשתמות, אני אבקיע עליך. אני מכיר אותך? אני מכיר אותך. מי חייב לי? אבל אתה יכול לסחוט ממני? אתה יכול לסחוט ממני הרגשת כלפי האמא שאני לא מכיר אותה וראית אותה מעולם? אתה לא יכול לסחוט ממני דבר כזה, לא מכיר! אומר רב, אני מדובנם. תראו לכם, אנחנו הולכים להתחבל, אנחנו הולכים להתאבל על דבר שאנחנו לא מכירים. על דבר שאנחנו לא מכירים, ואנחנו לא יודעים מה איבדנו, לא ידענו מה איבדנו. אומרים חז"ל, זה החורבן הכי קשה שיכול להיות. החורבן הכי קשה שיכול להיות, שלפני 2,400 שנה בפעם הראשונה, לפני כמעט 2,000 שנה זה היה בפעם השנייה. מה הקדוש ברוך הוא אומר? בניי היקרים, להגיד לכם שאתם לא תתאבלו במשך כל השנה כולה, זה בלתי אפשרי. אבל אני מבקש מכם רק פעם אחת, זיכרון פעם אחת בשנה, כשמגיע תשעה באב, לשבת על הרצפה, תכוננו קינות, כן. אבל ריבונו של עולם, אין לנו רגש כלפיו, אנחנו לא יודעים, אין לנו שום קשר. זה. על זה תבכו. רק על זה שאתם
אתם לא מבינים את החיסרון שלכם. על זה אנחנו צריכים לנקוד. האומללות שלנו היא שאנחנו לא יודעים מה רוצים מאיתנו. אילו היינו יודעים מה היה חסר לנו ומה היינו, איך אנחנו חיים עם או בלי, על אלה חשבו עלינו, על זה היה דבר בלב, על זה אנחנו כבר ממש. זה בקצרה, אני אומר לכם, זה נושא של החובה. תסתכלו ובלי מחל כאן במשך שיעור, ככה, על כל הדברים, שיהיה לכם שבת שלום.